מנכ״ל מועצת יש"ע, יגאל דילמוני, בוקר טוב. שלום, בוקר טוב ושבוע טוב. בוקר טוב. יגאל, אתם שם מרגישים רפיון בתפיסת הביטחון של צה"ל, של הממשלה הזאת, שמסכנת את התושבים? יש איזושהי אווירה של לחץ, פחד, חשש? לא, אבל כשאנחנו מסתכלים על צבירת האירועים בשבועות האחרונים, אנחנו מזהים שיש הצלחות לאלה שמנסים לפגע בנו אחרי תקופה ארוכה של שקט. אני רוצה לציין שבשנה האחרונה שבת וכוחות הביטחון סיכלו מעל 500 אירועים, מעל 500 פיגועים שהם ממש מתוכננים. והנה אנחנו רואים שבשבועות האחרונים יש הצלחה לחלק מהמפגעים לבצע את הפיגועים. זה אומר שיש משהו שצריך לתת עליו דגש ותשומת לב. כשאנחנו באמת רואים יגאל עליית מדרגה, שני פיגועים נכון. כאלה רצחניים בפחות משלושה שבועות, זה עליית מדרגה רצחנית. אחד מהפיגוע של ארגון. אני מוסיף גם את הפיגוע הדריסה שהיה בגוש עציון. זאת אומרת, אנחנו כן יודעים על זה, אנחנו בקשר טוב עם מערכת הביטחון, אנחנו יודעים על זה שיש ניסיונות של חמאס עזה לארגן פיגועים בתוך יהודה ושומרון. אנחנו מכירים את זה, אנחנו שומעים את זה לפחות, אנחנו יודעים את זה, ואנחנו יודעים על זה שהצבא ומערכת הביטחון מצליחה לבלום אותם. ולצערי, לא תמיד, והעליית מדרגה הזאת של השבועות האחרונים, של השלושה שבועות האחרונים, היא מצריכה חשיבה חדשה. אנחנו בשיחות עם מערכת הביטחון, גם עם אלוף הפיקוד ביום שישי, ביקשנו וגם קיבלנו אוקיי שהצבא מתגבר את כוחותיו ביהודה ושומרון, גם כדי להגביר את תחושת הביטחון וגם כדי למנוע מהזליגה הזאת או מהאירועים האלה להמשיך. יש גם תופעה שבצבא מכנה אותה פיגועי השראה, מחבלים שרואים שמישהו מצליח, אז זה גם נותן להם תחושה לעשות כן, פיגוע. כן, אבל זה לא פיגוע יחידים, זה פיגוע מאורגן אומרים. נכון, כדי להרים, זה אפילו לא דומה לפיגוע דריסה, כדי לארגן מטען חבלה, אתה צריך ידע, אתה צריך חומר, אתה צריך אנשים, אתה צריך לייצר חיכוך, והחיכוך הזה בדרך כלל אמור לצוף ליחידות המודיעין, וכאן כנראה קרה משהו שזה לא קרה. לכן אנחנו דרשנו, א', תגבור כוחות, כי יכול להיות שיש פה איזה חור שלא הצלחנו לסתום, שהצבא לא הצליח לסתום, והצבא אכן תגבר את כוחותיו בסוף השבוע האחרון, ואנחנו דורשים פעולות נוספות. בדיוק, יגאל, זאת בדיוק הנקודה. הרי אנחנו יכולים עד מחר לדרוש תגבור של כוחות והצבת בטונדות ועוד עמדות שמירה. השאלה היא למה לא באים בדרישה לממשלה לפתור את הדבר הזה מהשורש. קראתי היום בבוקר סטטוס של יואב סורק, אביו של דביר סורק, זכרו לברכה, והוא אומר, חייבים לבסס מדיניות עקבית, גירוש משפחות מחבלים, למנוע את הדבר הזה מהשורש. הרי להציב עוד ועוד כוחות אבטחה ביהודה ושומרון, זה לא מה שיפתור את הבעיה. נכון, אז קודם כל כשקורה אירוע צריך לתת פתרון מיידי גם לתחושת הביטחון וגם לביטחון עצמו, וזה היה, זה בדיוק מה שאמרתי. בטווח הארוך, תראו, אנחנו אנשי התיישבות, אני יכול לדרוש לגרש ולהניש וכל מיני אנשים כאלה. אנחנו טוענים שהמשימה העיקרית לנו, אנחנו כאנשי ההתיישבות, כראשי ההתיישבות, המשימה שלנו היא להעמיק את השורשים שלנו. הפיגועים האלה, אם אני מחבר את הרציונל שלהם, המשימה שלהם היא להוציא אותנו מהמרחבים הפתוחים, מהשטחים הפתוחים. זה חלק מהמערכה הגדולה שמדברים עליה. אולי המשימה, יגאל, אולי המשימה... עוד משפט. הם מנסים להוציא אותנו מהמרחבים הפתוחים, מהמעיינות, מהכבישים, ואנחנו צריכים דווקא להעמיק את השורשים במרחבים הפתוחים. אז אולי חלק מהעמקת השורשים, יגאל, ושואל את זה חילוני תל אביבי בור, אולי חלק מהעמקת השורשים זה גם להבטח מקום כזה כמו מעיין דני, מקום שמגיעים אליו גם ישראלים, גם פלסטינים, אולי בנינוחות שהיא חלק מהסיפור. הרי אם אני צריך לדמיין, זה לוקיישן מצוין לפיגוע של פלסטינים ליהודים. אולי צריך להבטח מקום כזה? כן, לפני 5 שנים היה את הפיגוע, מעיין הזה נקרא מעיין דני, על שם דני גונן, גם הוא מלוד. פה זה צירוף מקרים מעניין. הצבא עשה שם הבטחה במשך תקופה מסוימת. אני לא מכיר את כל מערך ההבטחה על כל מעיין ומעיין. רוב המעיינות ביהודה ושומרון נמצאים בתוך היישובים או בסמוך מאוד ליישובים, ואין איתם בעיה. ובאמת אין בעיה לטייל ולהגיע אליהם. המעיין הזה יכול להיות שצריך לתפיסת ביטחון אחרת, חדשה,
נוספת, צריך לפתוח אותו אחרת. אני טוען שאם הערבים בסביבה ימשיכו להתנהל כמו שהם מתנהלים, צריך לסגור את זה לערבים, לא לתת להם להיכנס לשם. אם אתם חושבים שאנחנו נבוא למעיינות ונשחה יחד איתכם, ואתם תנצלו את ההזדמנות הזאת לעשות פיגועים, אז אתם לא תבואו למעיינות האלה ולא תיכנסו למים. זה צריך להיות חד ומשמעי. זה אחד מהמעיינות האלה שבהם יהודים יכולים לבקר כזה שעתיים בשבוע, והשאר זה ביקורי פלסטינים. לא, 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 לא. לא, לא, לא. קודם כל, זה אחד המעיינות היפים בארץ. גם מבחינת המבנה שלו, גם מבחינת הצלילות של המים, כמות המים, זה באמת משהו יפה יפה. אתה הולך לשם, אתה מרגיש כאילו אתה בבניאס או בדן. זה באמת משהו, באמת המקום, קסם של מקום המעיין הזה. יכול להיות שצריך על המעיין הזה לעשות איזושהי נקודת שמירה, אבל אני אומר לכם... אבל אין לזה סוף, אין לזה סוף, אין לזה סוף. רגע, דקה, זה בדיוק ההמשך. עמדה צבאית לא תישאר אם לא תהיה נקודה התיישבותית. הצבא לא נשאר במקומות שאין בהם התיישבות, ולכן המשימה היא לייצר נוכחות התיישבותית במקומות האלה, שזה ממילא יביא איתו גם ביטחון וגם הבטחה. אני לא יודע בדיוק באיזה צורה, אבל כל נוכחות התיישבותית באזורים האלה תחזק גם את הנוכחות הצבאית, וזאת המשימה שלנו כאנשי התיישבות. אני יודע לתת את הצבא, אני יודע לדבר עם הצבא, אני לא רוצה להיות הקצין במיל שנותן... יגאל, בוא נסיים את הסיפור המאוד מאוד עצוב הזה באיזה משהו, אם אפשר, זווית אופטימית. ממה עשויים האנשים האלה שמגיעים אליכם ושגרים באזורים האלה? אנחנו רואים את אבא של רינה שוכב פצוע במיטה ברגע הכי קשה שלו בחיים ומחזק את עם ישראל. מה, קצת תן כמה מילים על מי שגר בהתיישבות ביהודה ושומרון, שמגן בעיניי, מגן על כולנו פה במדינה הזאת. תן כמה מילים על האנשים. פתחי, זה אותם אנשים שגרים בתל אביב ובאים לשדר ברדיו גלי ישראל. ממש לא. ממש לא. זה חומרים אחרים של אנשים, אני אומר לך. אז אני... אין מבחינת האומץ, אין מבחינת... אני משרת במילואים עם חברים מהצפון, מהדרום, מתל אביב, מרכז, כולם אנשים, רובם אנשים עם ערכים ועם אידיאולוגיה. זה נכון, אצלנו טיפה צריך להיות קצת יותר אקסטרים. אבל גם לגור בנגב זה... לא, אבל משהו באמונה, בעוצמה הפנימית, שמאפשרת להם לעמוד מול האויב הזה, שמאיים להרוג אותם, אתה יודע, בכל דקה וכל שנייה שם. משהו שם חזק יותר ממה שיש במרכז. תראה, אני אגיד לך, בסוף אנחנו מאמינים במטרה גדולה מאוד, וזה שיבת עם ישראל לארצו, וזה שיש לנו גם איזה יהוד, הקדוש ברוך הוא לא סתם שם אותנו באזור הזה, ולא סתם אתגר אותנו. אנחנו נמצאים גם בתקופה באמת מדהימה. תראו, מדינת ישראל מדינה קטנה, מוקפת בכל כך הרבה אוהבים, צריכה להחזיק מעמד, לעשות כלכלה מסגשגת, להתפתח, להיות באמת אור לגויים. אז יש משהו הרבה יותר גדול מזה מהבעיות היומיומיות. פוליטיקה כזו או אחרת. כשאדם מרגיש שיש משהו גדול יותר שאליו הוא מכוונן ולשם המטרה שלו, אז אני חושב שגם הבעיות הקשות הן יקבלות נופך אחר ואופי אחר. ואולי באמת, כן. לא, אני אומר שזה לא, יכול להיות שאנשים מסתכלים בחוץ ואומרים, זה מאפיין את תושבי יהודה ושומרון, אבל אני רואה את זה גם בגליל וגם בנגב, וגם לגור בתל אביב לפעמים זה קשה. לגור בדרום תל אביב צריך להיות מאוד נחוש, מאוד אידיאולוג, להאמין במטרה מאוד מאוד גדולה. כמוני, אני גרה בדרום תל אביב. נכון. ואולי באמת, נועם, הגיע הזמן שננער את אפר הגלות ונבין שיש לנו מדינה ריבונית שאנחנו יכולים לבנות בה ולהפעיל סנקציות נגד מחבלים ולפעול כנגד טרור, כנגד אנשים שמנסים לרצוח אותנו, ולא כל הזמן להישאר במנטליות הזאת של היהודי הגלותי שמפחד מה יחשבו עליו ומה יגידו עליו. תפיסת הניצחון של ישראל צריכה... נכון. אתם יודעים מה? באמת אני חוזר פה למשימה השנייה שאנחנו עוסקים בממועצת ישראל, וזה החלת ריבונות ביהודה ושומרון. אנחנו צריכים לתקוע את היתד הכי עמוקה בשטח ולעשות, כמו שאומרים, להוריד למסמר את הראש ולהגיד, זהו, אנחנו פה לא נזוז מפה לעולם, הפיגועים האלה לא ירחיקו אותנו. זאת תפיסת העולם שצריך לנהל אותה, ככה צריך לעבוד. יש לנו משימה גדולה להישאר פה לעד, ובעזרת השם אנחנו נצליח. וגם באירוע הקשה הזה, שהוא אירוע קשה מאוד ורצף האירועים הקשים, אני בטוח שכוחות צהל, הביטחון יעשו את זה. אני חושב שגם המדינה כממשלה צריכה לעשות פעולות, גם פעולות ביטחוניות צבאיות, אבל גם פעולות התיישבותיות לחזק את הנוכחות שלנו במרחב. ואני חושב שזאת הדרך הנכונה לנצח את אלה שמנסים לזרוק אותנו מכאן. מנכ"ל מועצת יש"ע יגאל דילמוני, תודה רבה. תודה רבה. תודה, בשורות טובות.